านเล็กนั่นบอกשלום, אנחנו עכשיו בדיוק בקטיף הרנייר, קטיף הזן הלבן, דובדבן הלבן. זה לבן, אנחנו אומרים לבן, אבל זה לבן עם צבע אדום, עם לחי אדומה, זה הרנייר. זה זן מתוק, שאותו קוטפים באמצע עונת הדובדבן. הזן הזה הוא רגיש למכות, לכן אנחנו קוטפים אותו בעדינות רבה. אנחנו שופכים את הפרי בארגזים בעדינות רבה, והנה זה הפרי, הפרי מובחר, ממש מובחר, טרי, שכרגע כתפנו אותו ועכשיו גם אנחנו נלך לארוז אותו. אנחנו אורזים את הרנייר בשטח, ובכך אנחנו מונעים פגיעות, טלטולים. הפרי, רואים את העוקץ הירוק הטרי. הפרי הזה ישווק מחר בשוק הנמל בתל אביב. ובדרך הזאת אנחנו מביאים לכם את הפרי הטעים ביותר, הטרי ביותר, האיכותי ביותר. מצפים לראות אתכם.